חוקרים בפיגוע לפני זמן קצר ברחוב ירמיהו בירושלים. שלושה פצועים קל, מחבל נורא ונהרג למקום כתבים אותם באותם. עם עוד פרטים זה היה גם דקירה, גם ניסיון דריסה, למה שאתה מבין. נכון, ראשית נעדכן, מדובר בשני פצועים, ככל שאנחנו מגיעים פצועים קל, וממש מהפרטים הראשונים שמגיעים לנו מדובר במחבל שמגיע עם מכוניתו לשם, למקום הזה, לרחוב ירמיהו. סמוך לכניסה לעיר, לא רחוק מהכניסה לתחנה המרכזית. ומנסה כנראה שלא לדרוס, לדרוס כרגע לא מצליח, ואז הוא יוצא ממכוניתו המחבל ודוקר. אזרח אחד מבוגר, נפצע קל. אזרח נוסף נפצע מרכב טלפון ההמולה שנוסע במקום. המחבל נורה בתוך שניות ונהרג. אלו הפרטים שמדברים לנו על הפיגוע הזה, כלומר ניסיון דריסה שלא מצליח, דקירה, פצוע נוסף במחבל הפצעה ממכונית בהמולה שנוסעה שם בשנה הראשונה, שנפצעו מקל, מחבל נוסף. חברים, קוראים ממש קצת דקות, אבל אתה אמר שאנחנו עושים עכשיו תקציב נוסף, כמו כפי שאמרת, התעדכן, יש שני בן אדם שנפצעו קל. בפיגוע הזה מבקשים להתעדכן בין המצב.